נתתי לו מספר טלפון לרב שיעזור לי עם ועדת חריגים. בשעה 11 בלילה במוצאי שבת מתקשרים. אשתי הרימה את הטלפון, הרב עובדיה רוצה אותך, אמרתי תפסיקי. הוא התקשר אליי בעצמו ב-11 בלילה, לא יכול להיות. פתאום אני, אתה יודע, רעדתי, כל השיר רעד. באמת הרב היה על הקו, אומר לי, רבי יששכר, הטלפון שנתת לי לא טוב, תרשום הטלפון הטוב, השגתי לך. הוא הלך להשיג לי את הטלפון. תראה עכשיו, הוא היה מקבל כל יום שישי בחוות דעת, כל בעיה, הוא אומר במקום צלצלו והיה פותר את הבעיות. כן, פעם מה קרה לי איתו? באמצע השבוע אני הייתי הרי ראש כולל במוסיו, הרי כל מוסיו היה תקופה בידי. אז יום אחד הוא עושה לי ככה, הייתי מנחה, פותח, באיזה יום שכולות תורה, והרב לידי. עכשיו הוא עושה לי, יששכר, מה נהיה העניין? מה נהיה? אמרתי, כבוד הרב, יש לך כל כך על הראש, שאני לא יכול להתריע. לא, תבוא ביום שישי. אמרתי לך יום שישי היה מקבל? טוב, אמר כן, לא בחזון, בלשכה. היה בלשכה בחזון, ברחוב חזקיהו המלך 5. אחר כך עבר לחוות דעת. באתי לשם. אז אמרתי לו לפני כן, אמרתי לו, כבוד הרב, איזה שעה אני אבוא? מתי אני אבוא? אמרתי לך תבוא. אתה יודע, אמרתי לך תבוא. באתי. בא הפקיד, רב אחד אמר שלכל רב יש לו גחזי. ככה מישהו אמר וזה נכון. אמר, כל רב יש לו גחזי. אני בא, אומר לי, אדוני, אתה לא כתוב, אתה לא רשום, לא נרשמת. אמרתי לו, תשמע, הרב פגשתי באמצע השבוע, אמר לי לבוא. לא, אתה לא נרשם. אמרתי, אתה יודע מה, איך תגיד לרב יששכר יונה? לא אמרתי, הרב, נמצא פה. אם יגיד לך, יהיה פה, מה אעשה לו? אני הולך. אחרי חצי דקה הוא אומר, לא יודע מה קרה, תיכנס, הרב קורא לך. עכשיו, אני בא להיכנס, היה טוב של איזו אישה אחת. היא עמדה בדלת. עכשיו, איך אני אעבור? לא יכול לעבור. פתאום הרב עכשיו מהמקום המושב שלו. אמרתי לך, תיכנס. כמה ישבתי איתו? קרוב ל3 שעה. והיה טריף אחד, דרוזי, שהיה בחירות של ש"ס. הוא גם ישב חצי שעה. אומרים, מה עשית עם הרב? אנשים מחכים. אמרתי, מה אתם חושבים? שיחקתי עם הרב 6 לא. כי גם כמה שאלות בהלכה שהיום הייתי מכין, פתאום עושה לי ככה. לא, זה לא שמעתי. לא, זה לא, רק ככה. אתה יודע מה, אתה מזכיר לי את התקופה אחרת. אז לא, סליחה רגע שאני אגמור. אז זה רבנו. אתה מבין? לא לבוא לעשות לו קדצ'קה ליד הרכב, מה הדברים האלה? זה רבנו, הוא... כל אלה שהיום בני ישיבות, ביניהם, ובני בני, כולם בזכות מרן. אף אחד לא יכול לקחת את הזכות שלו. אף בעולם. ואני אמרתי לאנשים, אני אומר מרן, אומרים איזה מרן? אומרים, תראה, מלאך, אתה מזכיר את השם שלו? אתה מזכיר מלאך, אסור. זה לא מלאך, אני יכול להזכיר את השם שלו כל רגע. מבינת? זה מרן רבנו. אנחנו גדלנו יחד. היום כל אחד נהיה רבנו. לא, היום כבר עלו דרגה. ראש ישיבה קטן על 10 תלמידים, כבר כאן מרן. רבנו כבר נגמר. כל אחד נהיה... הרב עובדיה אמר לאחי פעם, בקטן, חיבר ספרים הרבה. אמר לו, אנחנו יכולים לקרוא למרן רק לרב ספרדי, לא לרב אשכנזי. לרב אשכנזי אין מרן, הוא לא הולך בעקבות מרן. מי שהולך בעקבות מרן, תקרא לו מרן. אבל מי שלא הולך כמנהגי מרן, לא תקרא לו. הוא הציל את כולם בישראל. היה בא לישועה ורחמים. יום אחד היה גשם שוטף, חנה עקוב עליו השלום. הוא אומר לו, אבא, תשים את הניילון. הביא לו ניילון שישים. עזוב, בוא נלך, אין זמן עכשיו לשים. כמה דקות לוקח לשים את זה? אין זמן. מישהו אב רחמים לשאולו, משאולו לבורכו. מתי היה עושה קידוש? ואיפה הוא גר? הוא אמר לי בעצמו, איפה אני גרתי? 4 מדרגות הייתי יורד. מי זה היה? אור רחל היה עולה? כן, לא, קודם הוא היה בשאול צדקה. אחר זה הם עברו בשבת לאור רחל. אור רחל כבר לא היה מקום. אז אחר כך הוא הלך לבורכו. רפאל, אין מחזה כזה בדור הזה יותר. הוא היה יוצא, נחיל אנשים מלווה אותו. ושואלים אותו שבוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. נחיל אנשים היה הולך איתו, היה הולך מהר. אתה היית נהג שלו בתל אביב? כן. אתה יודע מי היה נהג שלו בירושלים? פנחס יזדי. לא, זה לא היה נהג, זה היה לוקח אותו. לוקח אותו עם אוטו של הסוכריות שלו. של צדק. צדק. הפעם מה עשו? עצרו, אחי היה נהג שהיה עומד עם צדק. עצר ברב, הרב היה רב ראשי של תל אביב, לא יודע איפה נתפס, אחי לא שם לב, אתה יודע, ראה את הרב כבר, לא שם לב על החוק. מותר לעצור שם, אסור לעצור, תפסו אותו שוטר. אמר לה, אדוני, פה אסור לעצור. אמר לה, תגיד, ואני לוקח.
זה הרב הראשי לתל אביב, אמרתי לו, מה, אני תל אביב בחיפה? עכשיו לא טוב. לא. זה פנחס, כמה שנים היה לוקח את מהבתי כנסת? אתה זוכר את פנחס, היה מוכר את זה אח גיסי, נו. יום אחד הוא בא להיכנס לרב, לא הכניסו אותו. פגשת אותו, הוא היה שמור, מרוסק. הוא אומר, תראה, אני לא מבקש תמורה, אבל תראה מה אני... לא יכלו להכניס אותו. לא, עד היום כולנו, כל הגיסים, נפתלי זה גיסי, אתה יודע, זה שאלה אוהל יוסף. אוהל יוסף. זה גיסי, כן. יעני הוא בא לאחותי. היה נפתלי, היה יהודה. יהודה גם, כן, שניהם היו. יהודה, אני חושב, גר בבית וגן, פגשת. כן, אשתו נפטר. כן. אני, אם אני אגיד לך את השנה, אתה לא מאמין. בתור ילד עוד אני זוכר, שהיה עושה בחברת תהילים. רגע, סליחה שאני שואל, איזה גיל אתה? אני עוד מעט אגיע 60. 60? עוד לא 60. עוד לא 60, עוד שנתיים. עד 110. אז אני 7 שנים גדול ממך. מה? אני 65. עברתי 65 וחצי. מה, אתה חושב שזה צבעתי? אנחנו, הרי הרב היה שכן שלנו. הייתי משחק עם אברהם גולות. אחם אברהם, היום רב הראשי של חולון. לא ידע לשחק, אני ידענו לשחק טוב. אתה יודע, ככה, היה בוכה, היה הולך לאמא שלו. אתה לא יודע מה זה לשחק גולות. לא יודע על גולות. היית שם, והיית צריך להיכנס בתוכו. או להרביץ. היינו משחקים בחצר, היה מפסיד. כל פעם עד שהוא היה מפסיד. הולך לאמא שלו, לרבנית עליה שלום, בוכה. יונה לקח לי את הגולות. הרבנית הייתה אומרת, יונה, תחזיר לו, נצא לי סוכריה. היינו רואים את הרב, פתאום ככה עם הגטה שלו במטבח. נקי. כן. תראה, ראינו הרבה, אני ראיתי רבי עזרעתי עליו שלום. רבי עזרעתי, ראש ישיבת פורת יוסף. רבי בן ציון אתון. יש משהו חדש? אבא של הרב שבתאי אתון. כן, זוכר אותו טוב. היום יש לנו... אבא שלו, והיה חכם יעקב עדס, עליו השלום. אבל את אביו של הרב עובדיה אתה לא זוכר. בטח זוכר, היה פה נקודת חן, מתי בגדים? שחורה. הוא וחמיב היו באים למעלה הרבה אצל הרב. בגדים. גם כן. בטח זוכר. הוא היה איש פשוט, נכון? לא, היה יודע ללמוד, אבל תראה, בשביל לקבל בן כזה, כמו הרב, בטח היה לו איזה זכויות. אין דבר כזה. מי אבא של הרב עובדיה? כן. גלי זוכר היו אותו? קוראים לו, היה גר בקטמון. אתה זוכר אותו? הוא היה אדם פשוט. לא, אבל היה יודע ללמוד, הוא היה תלמיד שלך מוצב. היה יודע, שאלו אותו כמה פעמים, מה זכה, אמר... שאלו אותו? כן, שאלו אותו, והרב עובדיה יוסף, שיחיה, הוא סיפר את זה. הוא אמר שהוא חזן מחתונה, ששימח שם חתן וכלה. למה קוראים לו גלה? גלה, גם האשכנזים קוראים לו גלה. זה היה שיר שהיה שעה לכבוד התורה, אומר הוא שימח את החתן וכלה, ובאותו לילה... הוא היה מקרקר, כולם היו נופלים מצחוק, כשהוא היה עושה תעלולים. את התעלולים שלו, היו נופלים מצחוק, היה משמח חתן וכלה, שבזכות זה, היה לו אשכנזי, חבר שלי עכשיו בביתר, אמרתי לו, שמעת על אביו של הרב עובדיה, הוא אומר, קראו לו גלה. האשכנזים כבר ידעו, לא ידעו מה זה. שקוראים לו גלה. ויש לו אחות שעד היום לא התחתנה, תמיד הייתה איתו שם. אבל לא, היה ברי. הוא היה ברי איתם. בגלל שהוא ביקש, אחיו אמר, הוא ביקש שהם לא ילכו לאצ"ל והיא לא תלך לצבא. והיא הלכה, או לצבא או לאצ"ל. הרב היה נגד, שמעתי, לא מדברים. לא דיברו, לא מדבר. לא, אבל היה הולך כל שבוע שהיינו באים לירושלים, היה הולך לבקר את אבא שלו. כן. את אבא שלו ואת חמיב, חכם פתל. חכם פתל, היה מעשן. פתל, אמר לו, אל תעשן, אמר לא יכול, אמר... אני גם שאלתי אותו על הסיגריות. רציתי לזרוק לגמרי, אם הרב יצווה עליי לזרוק, אני זורק. הלכתי לרב, אמרתי לו, אני מעשן. כמה מעשן? אמרתי לו, בכוונה, 2 קופסאות להם, אני לא מעשן 2 קופסאות. עכשיו, הוא גם לא יודע כמה יש בקופסה. הוא לא יודע. כמה יש בקופסה? אמרתי לו 20. יחד 40. טוב, תמעט. היום תיקח 40. מחר 39. מחר... הוא תמיד מזכיר את זה בשוברים שלו. בא אליי חי, אמרתי לו, תמעט. כן? אבל תמעט, תעשי 39. אבל לא אמר לי להפסיק במכה. אתה מצטרף למזימון? לא. לא אכלת. אני אכלתי, אבל בירכתי. בירכת. ברוך אתה אדוני עלינו המלך העולם הזה. נוסטלגיה. כן, חביבי, יש לנו את מרן, תרקוד כל הבוקר, נשמח שיש לנו את כל השבחו מעריך ימיו. כבר בלעין הרע 93 יש לנו. אחרי 120 של הרב, הכל הציבור עליו. הספרדי התחלק תראה, אנחנו באלפי צריכים... חלקים. תראה, אנחנו, מי שיוצא נגדו, אנחנו צריכים לתת מלחמה שערה, חזק, כאילו יצא על אבא שלי. אולי יותר.
זה מביאו לעולם הזה, לתת להם בשיניים שלהם. מרן. אחד אמר לו, אין תלמוד, איך אתם יודעים תלמוד? אתם הספרדים גם לומדים תלמוד? בבלי, אמר לו כבוד הרב, אמר לו לאיש הזה, תלמוד בבלי, איפה חיברו אותו? בהונגריה? בפולניה? למה יגיד ככה? הוא מתעצבן עליהם. הם ניסו כמה שאפשר להוריד אותנו. למעט אותו. היה אחד שהרב אמר בהלכה בחתם סופר. אז יושב שם אשכנזי במימון, יד מימון, עושה כל שנה, אמר ניש. אחד ישב לידו ספרדי, אמר מה ניש? אמר לו, אין תשובה כזו בחתם סופר. למה אני, כשנכנסתי לישיבת חתם סופר, הייתי צריך לדעת כל חתם סופר את הבעל פה. אחר כך אומר, הלכתי לבית, עיינתי, אומר, אוי ואבוי, שאני שכחתי והרב זכר. מישהו אחר אמר שהרב יודע רק בבלי. הירושלמי הוא לא יודע. בסדר, אותו רב עלה לדבר, הרב שמע את זה, לא יודע ממישהו, הרב עלה יום אחד יחד, נפגשו, עלה לדבר, אז הרב הוא אומר, יש בגמרא ירושלמית, הלכה ו', יש שם הלכות הרי, הלכה ו' משנה ו', חכם עובדיה קם, אמר לו מכינה, זה לא הלכה ו', זה הלכה פעם אחת דיברתי לידו ברעדה, היה אזכרה של דוד שלי, והרב לא הכיר אותו, החתן של דוד שלי, בעל דודתי הביא אותו. טוב, הרב אמר, מכיר אתה את המנוח? אמרתי לו, כן. טוב, תדבר קודם. אני יושב לידו, תדבר קודם. 5 דקות, תראה, אני רואה את כולי כשהרב, אני לא יכול לדבר ליד הרב. התחלתי לדרוש, נהיה 5 דקות, אמרתי לו, שיהיה מנוחתו בגלל, ישבתי. פתאום הרב עושה לי, זהו, חלאס, גמר. אמרתי לו, לא כבוד הרב, באמת אמרתי לו, לא כבוד הרב, אני לא יכול ליד הרב. תראי, כשאני מדבר איתך, אפילו אני מתרגש, כי תראה, אדם גדול, אני לא אגיע חצי ציפורן שלו לא נהיה. איך אני יכול לעמוד לדבר? אמר לי, לא, תדבר, תקום עוד פעם. אתה יודע מה אתה מזכיר לי? קמתי והמשכתי רבע שעה, 10 דקות, חזק וברור. היינו פעם בבני ברק, היה רב גדול, לא יזכיר את שמו. אבל אמר לו, בכלל, תתחיל. לא. אחר כך אמר לו, למה? הוא אומר, אני מצטט, אני פוחד שאני לא מדייק. אני מצטט, הגמרא במסכת... אבל הוא לא יתקן אותך, אבל לא, הגמרא במסכת זה פסוק. לפעמים הרב מתקן בפסוק. הם לא יודעים פסוקים, הרבה לא יודעים פסוקים. אורח חיים למעלה למשכיל, למען סור משול, לא יודע, אחד אמר, איזה תיקן, אורח חיים למעלה, למשכיל או למשכיל, לא יודע. הרב תיקן אותו? כן. כי בדרך כלל בגמרות, כשאני מדבר לידו, הרבה פעמים דיברתי מוסף לידו, אני אומר, הגמרא אומרת במסכת בבא קמא. דף אני לא אומר, אני מפחד, אפילו שאני אדע 100%, אני מפחד שאני אטעה. כי חביבי... זה מפריע לו, לא, לרב זה מפריע. בוודאי. לא, זה מפריע. אדם ששולט במשהו, ואומרים טעות. זה כמו מי שמדקדק בעברית, קשה לו לשמוע עברית לא רגע, תקן. אני אסיים. הרב, שהיה רב של תל אביב, היה ברחוב זולג'י 96. בנו סוכה בחצר שזה היה... היו באים כל הרבנים לשם. היה בחיפה איזה פסק דין, שהם רצו לאסור, הרב עובדיה התיר, זה היה עניין של הגונה, התיר אותה. יצאו נגדו שם בית הדין, כולם, כן, בלי להזכיר שמות, שאני לא אקרא שמות. הרב לא הבליט, לא שום דבר, זה הגיע לעיתונות. חג סוכות הגיע, באים לכבד את הרב, אז אתה יודע, רב ראשי לישראל, אבל הוא עוד היה גר בשדרות רוטשילד 96. באו אליו, להגיד לו חג שמח וזה, אז הוא ישב שם, כמו שאנחנו מדברים, אתה מכיר את רב פלוני אלמוני? אתה מכיר את זה פלוני, את הספר פלוני? לא. חמוד שואל אותו. כן, שואל אותו, והוא לא שם לב, הדיין, הוא לא שם לב, בית הדין, לא שם לב. אחרי שהוא אמר, להקה של פוסקים, להקה של שמות, להקה זה, הוא אומר מיכאל המתוקה, אתם אפילו לא הכרת את הספר. איזה ספר זה היה? לא זוכר. אני אגיד לך, זה היה ספר גט פשוט. אולי. אמרו לו, הרב ירד, אמר, מה שאתם לא אומרים, הנה גט פשוט, כתוב בזה. אמר לו, אז אם אתה לא מכיר, איך אתה אומר שאני לא? איך אתה פסקת שאני לא? ההוא פוס ונכלם, ממש כיפר. הוא לא רצה לכפר אותו. הרב עובדיה לא נשאל לאף אחד חייב.